אז היי, ברוכים הבאים ל-Next Level RX, אני אביב. אני בעצם באתי לדבר על RX, לא על הבסיס, לא על לעשות מקור מידע ולעשות לו מאפ ופילטר. אני קצת יוצא מנקודת הנחה שאנשים מכירים חלק, אם לא, כאילו את הבסיס של RX. ואני רוצה להציג קצת מעבר לזה. אז בואו נדבר קצת על RX, RX עצמו. בעיניי RX זאת דרך ממש טובה פשוט לכתוב תוכנה או חלקים מתוכנה באופן כללי. זו דרך שנותנת להתייחס לתוכנה שלמה או לחלקים ככזה סט של אינפוטים ואוטפוטים וטרנספורמציות שרוצים לעשות ביניהם. ויש בזה הרבה כוח, כי מאוד קל לכתוב תוכנה בצורה כזאת ברגע שאתה ממש נכנס לזה. אבל יש בעיה. RX זה נושא שלא פשוט ללמידה. יש כל מיני נואנסים ויש כל מיני דברים כמו סוגים שונים של סאבג'קטים ואובזרבלים חמים וקרים, ויש עם זה, זה לא תמיד טריוויאלי, יש גם משהו כמו 100 אופרטורים שונים שאפשר להשתמש בהם, וזה יכול להיות קשה להתחיל. אז אני בעצם רציתי פה קצת לפתוח את הראש, לתת קצת דברים שאולי מתחיל של RX לא מכיר. בואו נדבר עליי רגע. אני מפתח פה בסולוטו כבר שנתיים פחות או יותר, ואני באמת חושב שתכנות פונקציונלי יום אחד ינצח. אני חושב שרואים את זה ממש בכל עולם הדאטה, שהכל כאילו מאפ רדוס ודברים כאלה, זה הכל רעיונות פונקציונליים מלפני 30 שנה שפתאום עובדים ובגדול. אפשר למצוא אותי בטוויטר, בגיטה, בכל מקום. אז בואו נדבר. אז אני אראה קצת כזה אופרטורים פחות מוכרים אולי, או לא יודעים פחות מוכרים, אבל שלא מוכרים בטוח למתחיל. קצת טכניקות פחות מוכרות, ונתקדם משם. אני רוצה לראות אבל קצת מה, אם יש לי עסק. אז מי היה אומר שהוא מכיר RX טוב? אוקיי, כמות טובה. מי אומר שהוא סבבה ומעלה, בואו נגיד? אוקיי, ומי אומר שהוא מתחיל? לא חושב שהגענו ל-100%, אבל סבבה. אוקיי, אז נראה שבחדר יחסית מכירים יחסית טוב, שזה אחלה למה שאני מכוון פה. אז בואו לא נעבור רגע שקף, כי שכחתי להגיד משהו. אז להתחיל ממש מהדבר הבסיסי, שהוא ליצור אובזרבל. זה משהו שמן הסתם קורה הרבה, אבל אני חושב שהרבה פעמים אנחנו לא בדיוק יודעים איך זה עובד, ויש הרבה דרכים לעשות את זה, יש הרבה כזה factory functions, כזה from event ו-defer ו-from whatever, יש הרבה כאלה. אבל ברמת הבסיס, איך זה עובד? אז הנה דוגמה. זאת פונקציה שנותנת לנו observable של איזשהו web socket. זה הכי פשוט שיש. זה לוקחים את ה... יוצרים איזשהו web socket, מכוותים את את on message, on error, on close לדברים המתאימים באובזרבר שלנו, ופה מגדירים איך רוצים לעשות clean-up לכל העניין הזה. וזה כל מה שצריך כדי להגדיר observable. עכשיו, בדרך כלל אנחנו באמת לא נצטרך לעשות את הדברים האלה, כי יש לנו אינספור פונקציות יצירה מגוון דברים, גם ל-Web Socket, אגב. אבל זה בתור דוגמה, וגם אנחנו נשתמש בזה בהמשך. אגב, אם יש שאלות, בואו נגיד שתרימו יד, ואז נראה מה יקרה. אז בואו נשתמש בזה קצת. אז בואו נסגור את כל המלא דברים שהשארתי פתוח בפעם קודמת שעשיתי את זה. ונלך לפה. אוקיי. אז יש לי פה איזושהי אפליקציה מאוד בסיסית. היא מציגה טוויטים, לייב מטוויטר, עם ה-search query אובמה. צחיקו, אבל קודם חיפשתי טראמפ והיה יותר מדי וזה עשה את הכל לאט. אז בואו נסתכל מה קורה פה. ונקטין קצת את זה. אז זה ממש קורה פה כלום וחצי. יש פה יוצרים WebSocket שמצביע על השרת המקומי הזה שלי,
שמזכיר לי להוציא את הצ'יט-שיט שלי. ואנחנו עושים סאבסקרייב, כל טוויט שמגיע, מדפיסים אותו למסך. אין פה כל כך עומק. זה RX בצורה באמת הכי בסיסית שלו. וזה עובד. טוויטים מגיעים, הכל בסדר. בואו נתקדם. רגע, אנחנו צריכים את 2. עכשיו בואו נגיד שאנחנו רוצים, המידע, יש לנו פה יותר מדי טוויטים, אנחנו רוצים לשלוף נגיד 20 ואז לעצור. הנה, כמו שזה, בדיוק כמו שזה עכשיו. עכשיו, אפשר לקחת את הדרך, אפשר להגיד הנאיבית, האימפרטיבית יותר לעשות את זה, ושהיא לא, היא לא נכונה, אבל של בוא נספור, נתחיל מ-0, כל עוד זה פחות מ-20, נמשיך להדפיס את הטוויטים, אחרת נעשה אנסאבסקרייב. וזה עובד. אין, שלא יגידו לכם שלא. אבל, ב-RX יש הרבה כלים והרבה אופרטורים בנויים פנימה, שעוזרים ושאפשר להשתמש בהם, שבעצם כבר מומשו בשבילנו. ואין סיבה לא להשתמש בהם, כי הם גם עוזרים לנו לעשות יותר דברים בצורה יותר יעילה וגם בפחות קוד פשוט. אז אני אחזיר את זה למצב שזה היה בהתחלה. אני אכניס פה אופרטור נחמד בשם טייק. טייק אומר, יש פה אובזרבבל, תן לי את ה-20 נקסטים הראשונים שמגיעים פה, ואז עזוב אותי. וזה עובד בדיוק כמו שעשינו בעצמנו, אבל עכשיו אנחנו קוראים מה קרה פה, וזה מאוד ברור, זה מאוד קרי, וזה פשוט דקלרטיבי במקום אימפרטיבי. לטייק יש עוד כמה, בוא נגיד, אחים. אפשר לעשות לצורך העניין take until, שהוא מקבל איזשהו observable, שברגע שהobservable הזה נותן איזשהו next, מעביר איזשהו מידע, אז כל הסטרים הזה עוצר. זאת דרך נוחה בעצם לשלוט באובזרבבל שלך, לשלוט בלייף סייקל שלו, מבלי לקרוא לאנסאבסקרייבים בצורה ידנית. זה מה שכל האופרטורים האלה נותנים. לצורך העניין אני יכול לעשות take until, ופה לעשות כזה from event לקליקים על העמוד, ואז זה יזרים לי טוויטים עד שמישהו ילחץ, ואז זה יעצור. לצורך העניין גם take while, עוד אח שלו, שנותן לי לעשות איזשהו פרדיקט על כל אחד, כמו פילטר, נותן לעשות פרדיקט על כל איבר שעובר, וברגע שיש איבר שלא עונה לאיזשהו תנאי שהגדרתי, לצורך העניין יש שם כללה, אני לא רוצה להציג את זה יותר למשתמשים שלי, אז אני מוריד את זה באותו רגע, מהרגע שסיננתי את זה. בואו נתקדם עוד קצת. אני נחמד לי להציג טוויטים, אבל אני רוצה להראות גם כמה טוויטים יש פה. אז אתם רואים, יש פה מספר, יש פה את הטוויטים רצים, הכל סבבה. בואו נראה קצת מה קרה פה. עכשיו, שני השורות האלה נשארו בעצם בדיוק אותו דבר, והוספתי פה עוד שורה. אני לוקח את הטוויטים, אני עושה להם סקן. עכשיו, סקן זה גם אופרטור מעניין, שלדעתי לא מקבל את הכבוד הראוי לו. הוא בעצם עובד כמו רידוס של מערך. אתה מקבל כל פעם את בפונקציה שלך, אתה מקבל את הערך הקודם, כאילו את הערך הסכום, את הערך הנוכחי, ואתה יכול להגדיר את הערך להתחיל ממנו. אז פה אני פשוט מתחיל מ-0, ואז כל פעם שיש איבר חדש, אני מגדיל את זה ב-1, ואז יוצא לי שפה בעצם יש לי אובזרבבל של כמות הטוויטים שהתקבלה. וכמו שאתם רואים זה עובד, אבל יש פה איזושהי בעיה. למה יש לי שתי ובסוקטים פתוחים? אני לא אוהב את זה. יש לי פה בעצם את אותו מקור מידע. מה? אתה יודע מה אני סאבסקרייב? כן, זה גם לא מסונכרן. שנייה. אתם צודקים? שנייה. אז כן, אז באמת, כמו שאמרו, עשיתי פה פעמיים סאבסקרייב לאותו אובזרבבל, והוא יצר פעמיים את החיבור ל-Web Socket, קו מחשבה. יצר פעמיים את החיבור ל-Web Socket, ועכשיו, קודם כל זה יכול ליצור פה כל מיני בעיות של כזה
התפספסה פה, התפספסה הודעה, יש אולי חסר פה סינכרון, ובכללי זה גם לא יעיל. אין פה, אני מבזבז משאבים. פה נכנס חבר קטן בשם שר, שזה נראה לי מכל הדברים שאני אומר בהרצאה הזאת, זה האופרטור הכי כאילו קטן, שנראה כאילו לא עושה הרבה, ובעצם יש לו אפקט משמעותי. כי כמו שאתם רואים עכשיו, יש פה ובסוקט פתוח אחד, וגם הטוויט קאונט וגם הטוויטים עצמם ממשיכים לרוץ. אז מה בעצם קורה פה? שר, או שלא, רוב האופרטורים אומרים, סבבה, יש לו איזשהו אובזרבר עשה לי סאבסקרייב, אני מעביר את הסאבסקרייב הזה הלאה, מקבל דאטה, עושה איזו טרנספורמציה שאני עושה עליו ומעביר אותו הלאה. אבל עושה את זה בצורה די עיוורת. שר עושה את זה בצורה קצת חכמה יותר. שר בעצם אומר, אם יש מישהו שמאזין אליי, סבבה, אני גם מאזין לאובזרבל שמעליי, אפשר להגיד. אבל אם יש, ואם יש מישהו שמאזין אליי, אני מאזין. אבל אם יש שתי אנשים שמאזינים אליי, אני עדיין מאזין רק פעם אחת ופשוט מעביר את זה לשניהם. וככה מונע כאילו חיבורים מיותרים ודברים כאלה. ואפשר גם להראות את זה, בואו נגיד ככה, בואו נגיד שאנחנו רוצים לקחת פה, אני יודע, 20 טוויטים, ופה אנחנו רוצים לקחת 150. תתרפרש. אז אנחנו נראה שזה רץ, זה רץ, זה רץ. אחרי 20 טוויטים, הפסיקו להגיע טוויטים, אבל האקאונט עדיין ממשיך לרוץ, כי שם עשינו טייק של 150. וברגע שנגיע ל-150, הווב סוקטים ירדו לאפס. כי רק ברגע ששום, כי שני הטייקים עשו כל אחד אנסאבסקרייב בתורו, וברגע שאין שום דבר שעוד סאבסקרייב לזה יותר, הוא ויתר על כל ה, הוא עשה אנסאבסקרייב בעצמו, ואין יותר חיבורים. לצורך העניין, אם עכשיו יהיה עוד סאבסקרייב חדש, הוא יפתח שוב חיבור לווב סוקט. הוא בעצם מנהל את החיבורים בצורה חכמה. ויש לו, יש לו הרבה כוח בעיניי. בואו נעבור פה ל-4. פה רציתי לעשות קצת משהו שונה, ואספתי sentiment analysis לכל אחד מהטוויטים פה. זה ספרייה די פשוטה, שהיא פשוט על פי כזה דיקשנרי של מילים מוגדרות מראש, עוברת על הטקסט שבטוויט הזה, ומחזירה האם זה חיובי או האם שזה שלילי, ממש בוליאני. כנראה לא עובד מדהים, אבל בואו נזרום עם זה. אז איך עשיתי את זה? זה יותר הבסיס של RX, אבל זה ממש, קיבלתי את הוויבסוקט כסטרינג. עשיתי לזה מאפ, ממש כמו מאפ של הרי. עשיתי פארס לג'ייסון הזה, ואז עשיתי לו שוב מאפ והוספתי לו ממש את האטריביוט הזה של סקור. ואז עכשיו בכל טוויט שיש פה, אני מראה את הצבע בהתאם לאם הוא נחמד או לא נחמד, בואו נגיד. אבל אני חושב שגם לכם, יש פה, אני רוצה להבין למה הדברים האלה מוגדרים טובים או לא טובים וקצת קשה לי, יש פה המון. אז בואו נוסיף משהו קטן. בואו נוסיף פה אופרטור בשם סמפל. נגיד שאנחנו רוצים לתת לו 500 מילי שניות. עכשיו סמפל זה אופרטור שנותן לקחת רק חלק מהדברים, חלק מהאיברים שמועברים באובזרבל הזה. אז לצורך העניין סמפל טיים זה איזושהי כזה ספציאליזציה שלו, שכל 500 מילי שניות תיקח את האיבר האחרון שהוא עבר שם. ונראה שעכשיו יש פה טוויטים שמגיעים כל חצי שנייה. הקאונטר ממשיך להמשיך איך שהוא היה קודם, אבל עכשיו אנחנו יכולים קצת לקרוא יותר מה קורה פה ויש לנו קצת יותר שליטה על זה. שוב, בשביל המשתמשים הלא קיימים שלנו שיכולים באמת להבין מה קורה ולא פשוט לראות רצף טוויטים אינסופי. בואו, זה סבבה, זה עובד, אין לי בעיה עם זה. בואו ניקח איזשהו מצב שעלול לקרות לכל אחד מאיתנו, שבו השרת שלנו מפסיק לעבוד. מה יקרה? ובסוקטים פתוחים אפס, המידע הפסיק לזרום, בסה.
אבל זה קורה. בסדר, נתחיל מחדש את השרת, והוא יתחבר מחדש, והכל יהיה טוב. כשהוא לא מתחבר מחדש, והכל יהיה טוב. וזאת בעיה שאנחנו יכולים לפתור עם RX, בצורה די פשוטה. בואו נכניס פה שני אופרטורים קטנים, אחד בשם ריטראי, ושני בשם ריפיט. ובואו קודם כל נראה מה קורה. סבב, עכשיו השרת למעלה, הכל נחמד איתו. נוריד את השרת. נתקנו, כצפוי. נעלה אותו חזרה, ונראה שהתחברנו מחדש, והמידע ממשיך לזרום. אז מה קרה פה? ריטראי ורפיט הם שני אופרטורים שבעצם תופסים סיגנלים מסוימים של האובזרבבל. בכל אובזרבבל יש הרי נקסט ו-Error ו-Complete, אז ריטראי ורפיט, כל אחד בתורו תופס את ה-Error ואת ה-Complete, ובעצם אומר, סבבה ששלחת קומפליט, אני קצת אתעלם מזה, ואני פשוט אתחיל את האובזרבבל מחדש. כי אנחנו בעצם רוצים להגיד שלא משנה מה קורה, אנחנו רוצים שהאובזרבבל הזה ימשיך, גם אם איבדנו קצת דאטה בדרך, זה רצף של טוויטים, זה לא קריטי לנו. אנחנו רק רוצים להציג דאטה. וככה לא משנה מה קורה, לא משנה אם נוריד עכשיו את השרת הזה, נעשה לו ריסטארט שוב, לא משנה מה יקרה, בסופו של דבר הוא יחזור לעבוד. וזה נעשה בשתי שורות, בצורה שממש קלה להבין. יש כל מיני גרסאות קצת שונות שלהם, של retry when ו-repeat when, שאתה יכול להגדיר שם תנאים ומתי לעשות ואיך לעשות ו-back-offים ומה שאתה רוצה, אבל ברמה הכי פשוטה, אתה יכול לעשות retry, וזה פשוט עובד, שבעיניי זה די מדהים. בואו נוסיף פה עוד איזשהו כזה תנאי פרודקטי. בואו נגיד שאנחנו רוצים שהמשתמשים שלנו לא יראו יותר מדי טוויטים רעים, טוויטים שליליים, יותר נכון לקרוא להם. בשביל זה, בואו נעשה דבר כזה. נלך לפה, נעיף את הסמפל, ונעשה כמה דברים. אנחנו רוצים בעצם לקחת טוויטים עד שתנאי מסוים מתמלא, עד שאנחנו רואים שלושה טוויטים ברצף שהם שליליים. אז ניקח את כל הטוויטים, נעשה להם buffering, ניקח כל פעם שלוש. Buffer זה בעצם אופרטור שנותן לנו כל פעם לקבץ את הדאטה שלנו לפי כל מיני קריטריונים. במקרה הזה buffer count פשוט אתה נותן לו את הכמות, והוא כל פעם נותן לך את כל הטוויטים שקיבלת בסרט של שלוש כאלה, שזה מאוד נוח. ונגיד, אנחנו רוצים לסנן פה, אנחנו רוצים את הטוויטס שכל אחד מהם הוא שלילי, זה סקור. תהיה קצת יפה יותר, אוקיי. אז אנחנו בעצם מקבצים אותם לשלשות, ופה אנחנו מסננים את המערך הזה, ואנחנו רואים הפילטר הזה עובר רק אם כל אחד מהטוויטים האלה יש לו סקור שלילי. סבבה, ובואו נראה מה יקרה. אז מגיעים טוויטים, ובשלב מסוים יהיו פה שלוש טוויטים ברצף שיהיו פחות טובים. קיבל את ה-City Save? אולי לא ה-City Save. הנה. אז הנה, יש פה שלוש טוויטים ברצף שהיו רעים, וזה עדיין ממשיך, אבל הפסקנו לקבל את הטוויטים האחרים. אבל אני לא אוהב שהקאונט עדיין ממשיך, זה נראה לי קצת מכוער. אז בואו, כאילו, מה אפשר לעשות לגבי זה? אז דבר אחד שאפשר לעשות זה לקחת את ה-take until הזה ולעשות בדיוק את אותו דבר גם על השורה השנייה שסופרת את הקאונט, וזה יעבוד, אבל זה קצת מכוער. בעצם חלק מהבעיה פה זה שיש לי שני סאבסקריפשן שונים. יש לי סאבסקריפשן אחד שהוא מדפיס את הטוויטים עצמם, וסאבסקריפשן אחר שהוא מדפיס את הקאונט. סליחה. והייתי רוצה שזה יהיה סאבסקריפשן אחד גדול שאני אוכל לשלוט בו ולעשות את הכל איך שאני רוצה, במכה. אז בואו נראה איך אפשר לעשות את זה. בואו ניקח את זה הצידה רגע. תהיה פה בהערה.
ואני אציג עוד חבר בשם מרג'. מרג' זה בעצם איזשהו מין גם יוצר אובזרבבלים כזה, שנותן לנו לקחת כמה אובזרבבלים ולמרג'ג' אותם ביחד, ממש את כל ה-next ו-error ו-complete והכל, את הכל של שניהם, הוא מעביר ביחד. וכבר נראה איך זה נראה. אבל כמובן אנחנו לא יכולים להמשיך לעשות פה סאבסקרייב, אז בואו נחליף את זה ב-do. אז עכשיו יש לנו מבנה כזה. המרג' לוקח את שני האובזרבבלים שיש לנו פה, מריץ את שניהם בצורה בלתי תלויה ועושה להם סאבסקרייב. אז אם נלך לפה ונראה מה קורה, נראה שהמידע זורם, הכל כרגיל. עכשיו ניקח פה את ה-take until הזה שכתבנו קודם ונוסיף. ועכשיו הוא יוכל לעבוד על הסאבסקריפשן האחד הזה שכולל בתוכו בעצם את שני האובזרבבלים במכה. הוא לא צריך לעשות את זה אחד אחד. והנה, לצורך העניין יש פה שני טוויטים, השלישי זה האחד שעצרנו עליו, שמוגדרים כשליליים, וגם אקאונט וגם זה עצרו, והוובסוקט אופן ירד לאפס. כי בעצם יכולנו לשלוט בכל מה ש... בכל הסאבסקריפשן, הכל, בעזרת שורה אחת, ויכולנו ככה לאחד אותם. שזה פשוט מראה את הכוח של כל האופרטורים האלה של take until ו-skip while וכל אלה שבעצם נותנים לשלוט ב-life cycle של כל הסאבסקריפשן שלי, של כל האובזרבבל שלי, בלי ידנית בעצמי עכשיו לעשות unsubscribe. שלדעתי זה משהו שאתה תמיד צריך להיזהר ממנו, לא משנה מה אתה עושה. אם אתה יכול לעשות את זה בצורה שזה פשוט יקרה, שיהיה פשוט איזשהו סיגנל, איזשהו אובזרבבל שיעביר משהו, זה בדרך כלל הדברים יצאו יותר טובים. בואו נחזור לדק שלי. אז תנו לי לסכם. אין לי צריך חלק שפחות אני יודע מה להגיד בו, כי לא הצגתי פה משהו ספציפי, מדהים, הצגתי פה כל מיני דברים קטנים, כל מיני טכניקות קטנות, כל מיני דברים שאולי פחות מוכרים. אני מקווה שזה צריך את הכל להכניס את זה בחלקים שזה מתאים, או להפוך את הכל ממש. וגם הייתי רוצה להגיד שזה פחות קשה ללמוד מכמה שזה נראה. יש הרבה מקורות טובים, התיעוד של RX בשורה התחתונה הוא טוב. יש הרבה פונקציות והרבה דברים, אבל לכולם יש תיעוד ממש מפורט. יש דברים כמו RX Marbles שנותנים לראות פשוט דוגמאות של איך אובזרבבלים עובדים בצורה מאוד ויזואלית, ואפשר לשחק איתם ולראות מה קורה, ואפשר ללמוד את זה, זה לא משוגע. ואני ממליץ. אני הייתי אביב, מוזמין לתפוס אותי בטוויטר, בגיטאב, שלח לי אימייל עם שאלות או קורות חיים, ותודה.